ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים אמונה. שמי שי צור, רמב המכינר, בוגר המחזור ה. Hey". פודקאסט קצר זה מבית בני דוד, עושה סדר בענייני אמונה ואקטואליה. בכל מפגש אשוחח עם הרב אליעזר קשתיאל באחד הנושאים. הצטרפו אלינו. לימוד פורה. שלום הרב. כשדיברנו פעם שעברה על תפקיד ההנהגה הרוחנית, נחשוב טוב טוב לדבר על המצב הנפשי בעיקר, ולראות איך מתאימים את החיים לערכי התורה. עולה השאלה אצל הרבה אנשים, אז איך אני בוחר לעצמי את המקום שבו אני רוצה לבנות את חיי, חיי משפחתי? הרבה פעמים גם נוצר איזשהו פער בין המקום שבו אני בא, אני בא לעולם הישיבות, יש נורמות קצת אחרות, בטח נגיד בנושא של חברה מעורבת זה ככה. ואז עולה השאלה, אוקיי, אז איך אני בוחר לעצמי עכשיו, יכול להיות שאני שומע עכשיו עמדה רבנית שהיא שונה ממה שהורגלתי בבית, האם זה לגיטימי ללכת אחרי ערב אצלי בקהילה, בבית, שהיה נורמות מסוימות, או עכשיו באתי לישיבה, אז הנורמות אחרות, אז או. מה רא איך אני בוחר לעצמי, או פשוט אני הולך איפה של ליבי ואיפה שהלב שלי אומר לי שזה הכי מתאים לי. אז שם אני בוחר לעצמי את הרב, אני גם יכול להשתנות, אני משתנה במשך החיים, אז אני בוחר לעצמי רב אחר וכולי. בעיניי הקטנות, השאלה העיקרית זה הקשר עם הרב. כלומר, פחות, פחות משנה איזה חברה תגור, זה כבר שאלה באמת, כל אחד איפה שבא לו לגור. האם הקשר עם המנהיג הרב שאתה מקבל על עצמך הוא קשר נפשי? כי אם הוא קשר נפשי ולא רק טכני הלכתי, אסור אז, אותה, okay. אז אתה מסוגל לפתח קשר שהרב מנחה אותך. ונכון שהוא בונה חברה והוא גם מנהיג פרטים בחברה, וגם אתה תוכל לקבל ממנו איזושהי אמירה שהיא גם נותנת לך את ה... מקומי בחברה ומה קורה פה בחברה אבל גם את המקום האישי שלי ואני חושב שאין תחליף אין תחליף אה, לקשר האישי הזה להיכרות לחיים החיים חוויית החיים המשותפת יוצרת סבלנות יוצרת אה, אה, יכולת אה, אמירה מדויקת יותר אה, לא להסתתר מאחורי לא אידיאולוגיות ולא פסקים, כי זה מחמיץ את הנושא, את העיקר, כי יכול להיות שיש לך דווקא תפקיד מאוד חשוב בחברה פה, ואתה דווקא דרך ההנהגה של הרב, אתה תבין את התפקיד שלך, ומה מה תרומתך, ואיך אתה מביא ברכה. קשה מפה לנו להביא המון, להתייחס לכל המצבים, אבל הבאת את הדוגמה של ישיבה. יש המון, המון ישיבות, ואתה רואה שבכל ישיבה יש נורמות אחרות והבדלים. אז מה, זה קרב אידיאולוגי? אני לא חושב. אני לא חושב שזה קרב אידיאולוגי. זה, יש פה איזה, איזה שיח, איזה, שלאט לאט נוצר באיזה מקום, של דרך חינוכית, עם נפשות, עם סוגים של אנשים, ומשהו שזה תמהיל שנוצר, וצריך להיות חלק מזה. ולהיות קשוב לכל הצדדים, לכל המרכיבים של ההנהגה של המקום הזה. אבל הציפייה שאתה מציג פה הרב זה ציפייה ממש מדהימה מצד הרב ומצד השואל. כי הרב צריך להיות מעורה נפשית נכון. בנפשו של השואל, והשואל צריך לשתף ולרצות נכון. שהרב לא רק יגיד לו מה עשו ומה מותר. קוראים לזה עשה לך הרב, זה עשייה, זה תראה לזה עשייה. ופה אני מזהה שיש איזושהי בעיה, כי העולם הישיבות הוא קצת עולם של ישיבות, הוא נותק קצת מחיי ה... קהילה, משפחה, ילדים וכולי, <ôtâte> ואז נער בגיל צעיר יכנס לו אליי מהישיבות, ולישיבות יש את הנורמה שלה שזה קצת הייתי, קצת על הירח, זאת אומרת זה לא באמת בחיים. כן, זה לא מאדים. וכן, אתה יוצא, ואז ממילא גם הנורמות הן שונות מהחיים, ואז כשבאים לחיים, אני רואה את זה אפילו פה בלי, הרבה פעמים, אה, רב שילר התיר, דבר כזה, אבל <עד> רב <"רפ> שילר הוא <עד> רב <"רף עד> קהילה, הוא לא <עד> רב של ישיבה. בדיוק ככה, זה בדיוק מה שאמרנו. כי ישיבה זה קהילה, ויישוב זה קהילה, וכל דבר ולקהילה, גם כיתה בבית ספר אגב זה קהילה ול... ויש שם מנהיג שהוא חי את האנשים, חי את הרגשות, הוא שם לב לכל המרכיבים ולכל הצדדים ולכל התהליכים זה האמת, ככה, ככה... ככה באמת יש התקדמות אמיתית, אמיתית, רוחנית אמיתית, זה קהילה, אי אפשר להחליף לזה, אין תחליף לזה, זה כמו שאתה מכיר יותר טוב ממני, שכשאדם הולך ל... לרופא המשפחה שלו, אז הוא מכיר אותו. ו... או בכלל, כשאדם הולך לרופא, אז הוא מסתכל עליו קודם כל, מרגיש אותו, קולט אותו, הוא לא מסתכל רק על הנתונים היבשים במחשב. בוודאי, בוודאי, כשאנחנו עוסקים בזה, זה חינוך. גם אנשים מבוגרים מתחנכים. גם קהילה מתחנכת. מאוד. זאת אומרת, כל זה, הזמן. זה נכון יהיה להגיד לבחור, עכשיו אתה בישיבה, זה נורמות של הישיבה, שתבחר קהילה, תבחר אחריו, שיהיה בקהילה ושתדבר אש, איתו, איתו מתוך חבר קהילה. אתה תצטרך לעשות, זה עשייה משותפת שלך ושל הרב, ושל הקהילה ושל הרב. זה שיח, זה למידה הדדית. ותהליכים. והרבה הרבה חשיבה, והרבה ערנות לכל מיני צדדים. ולפעמים הדרך לקדם משהו, היא בדרך מאוד עקיפה. לא, לא ישירה, היא דרך עקיפה. יש הרבה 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 דרכים, זה הנהגה זה עולם מורכב, זה אומנות. אני לא אגיד לבן אדם איפה לגור כמובן, אבל כשאתה בא לגור במקום מסוים, תדע לך שאתה עכשיו הולך להיות חלק מיצירה. ואתה צריך להיות שותף, לא להסתתר מאחורי אה, לא אידיאולוגיה ולא פסק, אלא יש פה עולם, יש פה התרחשות, אתה צריך להיות חלק ממנה. אבל יש פה גם תביעה גדולה. לרבנים, שבראה שהם רבני קהילה, הם חבר'ה צעירים, וזה רק בחורים צעירים שבאים ומתמסרים לתורה, זה יהיה שונה מלנהל קהילה. בוודאי. וזה דורש מהם להיפתח למציאות אחרת לגמרי. בוודאי, זה עולם אחר לגמרי. זה הנהגה אחרת, זה הקשבה אחרת, זה דגשים אחרים. זה משהו אחר לחלוטין, בוודאי. זה עולם אחר לגמרי. אני... אני... יש לי שני כובעים אני ראש שיבה ורב קהילה זה עולם אחר לגמרי לגמרי זה פשוט מישהו אחר זה לא אותו בן אדם. כביכול כן זה כן אז באמת אולי אני אשאל אותך בקובה הזה איך איך אדם עובר בנפש ממצב של מדברים צעירים בונה עולם קהילה יש של ישיבה למצב של נשים ילדים קהילה זה... זה, זה... סוויץ', זה סוויץ גדול מאוד. ולהסתכל על דברים אחרת. ועל הצרכים ועל התהליכים, זה, זה עולם אחר. כשאתה מקבל בחור לישיבה, אתה מקבל אותו לפרק זמן נגיד מוגבל, בטח במכינה. אתה מקבל אותו לשנה-שנתיים, אתה עכשיו, תשמע, מה אני עושה איתו בשנתיים-שלוש שנים, מה אני עושה איתו עכשיו? אתה מקבל אותו ליום שלם, מהבוקר עד הערב, ועכשיו אתה צריך לייצר מוצר, בסדר? קהילה זה משהו אחר. אנשים גרים פה לא שנה ולא שנתיים, הם גרים פה הרבה שנים. הם לא תלמידים שלך במובן הזה, הם לא אתה, שהם יושבים אצלך וכל היום. אז הם מתייחסים אחרת. יש להם המון יש להם עולם שלם שהוא לא רק לשבת מולך. מה אתה רוצה מהם? מה אתה רוצה לקדם בהם? מה אתה רוצה להגיד להם? אה, היום, האם אתה רלוונטי אליהם? אה, אה, אני זוכר שידיד שלי התמנה להיות רב באחד היישובים והוא הלך לאחד מגדולי ישראל. שהיה הרב שלו בישיבה, ואמר לו הרב תנחה אותי, מה רב, במה אני בתור רב צריך להתעסק? הוא אמר לו קודם כל אני אגיד לך במה אתה לא צריך להתעסק. הרבה הרבה דברים הרב, רב קהילה גם צריך הרבה הרבה מה לא. לא בגלל שהוא מוותר, בגלל שהוא עכשיו עוסק בהנהגה. הוא צריך לחשוב טוב מה יקדם את הקהילה, ומה יקדם כל פרט ופרט בקהילה, באמת. לומדים את זה בישיבה? לא. אז איפה לומדים את זה? צריך לשמש תלמידי חכמים שעסקו בהנהגה ולא בראשות ישיבה. א', זה נכון, לשמש אנשים שעסקו בהנהגה, אני מסכים. אבל אני חושב שזה גם, זה קשור להרבה, להרבה עין טובה. הרבה סבלנות. זה תכונות, זה הרבה הרבה תכונות. זה לא ידע. זה המון המון תכונות שצריך לעבוד על, לפתח אותן. זה תהליך. אבל דווקא לאור הדברים האלה, הרב, אולי אתה מבין למה יש קהילות שמפחדות מרב? ש... או שלא רוצות בכלל רב? כן, אבל אני חושב שהן מפסידות. אני מבין אותן, כן? גם אני לא הייתי רוצה שהרב שלי יהיה מי, אני, מי שאני. אבל, אבל אני חושב שהן מפסידות, כי יש הזדמנות לקבל מהרב שאר רוח, פרספקטיבה. משהו שמרים אותנו קצת מעל ה... הדברים האלה. אני חושב שבזה אף אחד לא חושש, אנשים חוששים שהרב פשוט לא יבין אותם ויגיד להם אסור מותר והוא יעיק עליהם, נכון. זה החשש. זה, אם זה הרב אז הם צודקים לגמרי. אבל אני ראיתי הרבה קהילות אחרות שהציבור אוהב את הרב ולא ו... רואה ברב אסור מותר להפך, רואה ברב מנחה ויועץ ומי שפותר בעיות ושואל ומקשיב. על כל מיני נושאים שונים ומשונים, הדמות שיוצרת שלום ויוצרת אמון ואני ראיתי הרבה קהילות שאנשים מעריצים, שמחים אוהבים את הרב ואהבת נפש והם כולם מרוויחים מזה וככה גם מתקדמים רוחנית, אנחנו רואים התקדמות רוחנית מה זה התקדמות רוחנית? זה הרבה דברים וזה לא ישיבה, בוודאי זה לא ישיבה זה משהו אחר אבל מה נבנה כאן? מה צומח? איזה שיח, איזה רמה, איזה רגשות, איזה ערנות, איזה טהרה? זאת השאלה הגדולה. איזה טהרה צומחת? טהרה חברתית. אולי צריך לחשוב על איך יותר לחבר את הקהילה לישיבה, כי ברור שהישיבה נתפסת לא כמשהו, קצת אה... גלות זה... למקום תורה, לא, אז אחר כך קשה לחזור על הקהילה. זה קהילה אחרת. זה, לא... זה קהילות שונות, אי אפשר לערבב. קהילה של ישיבה זה קהילה של ישיבה. בקהילה של בית ספר, זה קהילה של בית ספר. יש קהילה של... כן, אבל שם צומחים המנהיגים הרוחניים, בקהילת הישיבה. זה נכון, אבל כשהם עוזבים את הישיבה, הם נדרשים לבנות משהו חדש לגמרי, עולם ומלואו. השקעת הזמן, והמשאבים הנפשיים, והמחשבות, זה עולם אחר לחלוטין. המון המון דברים שלא לומדים בישיבה, אולי הרוב לא לומדים בישיבה. וזה התורה נותנת לנו את הכיוון, את ההשראה. אבל אנחנו חייבים זה עבודה, זה למידה, עשה לך לכאורה. טוב, בסדר, נתפלל שגם אנשים יעשו לעצמם רע וגם הרבנים יעשו לעצמם קהילות, ויחד נתקדם. תודה רבה, רב קשתי.